שלום וברכה, בוקר טוב, 10:10, בית המדרש הקהילתי כפר סבא. והפעם ניסיון להבחין במשהו שחורז את פרשת, את פרשות, מתות מסעי, שאולי מעלה נושא מאוד מאוד חשוב בתוך חיינו. בעצם, מה המרחב שניתן לאדם לבחור, ומה המקום שבו הקדוש ברוך הוא שם את הגבולות ואין את, אין את חופש הבחירה. לכאורה היינו אומרים שהחלוקה היא חלוקה מאוד מאוד ברורה. מה שהתורה אומרת, מצוות של התורה, החלטות של הקדוש ברוך הוא. לעומת זאת, בכל מרחבי החול, החלטות של האדם. ככה היינו חושבים על פניו. אבל כשאנחנו נכנסים לתוך הפרשה הזאת, ואגב לאורכה ולרוחבה, ממש מתחילתה, דרך כל מה שמתרחש בפרשה הזאת, וגם דרך ההשלכות ההלכתיות של הפרשה הזאת, מסתבר שהעניין הרבה יותר מורכב. זה מתחיל בעצם בסוגיה של הנדרים. סוגיית הנדרים באה ואומרת, יש מרחב שהוא חול, אבל האדם הופך את החול לקודש. אדם שנשבע לרוץ, כן, כל יום 5 קילומטר, הופך את הריצה שלו לקודש. אדם, בעצם אנחנו מבינים מעולם הנדרים, שאדם יכול להפוך את החול לקודש, מרחב חדש שהאדם יוצר. קודם אמרנו שהאדם יכול בעולם החול להחליט החלטות, עכשיו מסתבר שהוא יכול להמיס מהחול אל הקודש. אנחנו גם יודעים שאדם יכול לתת תוקף יתר לקודש. נשבעים לקיים את המצוות. כלומר, למרות שכל אדם מישראל הוא מושבע ועומד מהר סיני לקיים את מצוות התורה, שבועה חלה על שבועה. יש תוקף של שבועה כשהאדם נשבע. זאת אומרת, יש לו גם יכולת להרחיב קדושה בתוך הקודש. מה שהוא לא יכול, אדם אין נשבעים להפר דבר מן התורה. הוא לא יכול לגרוע מהקודש, זה דבר ברור. אבל כבר אנחנו רואים שהמרחב האנושי, של הבחירה האנושית, יכול להוסיף בקודש. להרחיב במרחבי הקודש, זה דבר אחד שמתגלה בפרשה שלנו. הדבר השני שמתעסקת בו הפרשה, זה בעצם, מה קורה כשהבחירה האנושית רוצה לכאורה להתנגש עם הבחירה האלוקית, עד כמה יש לו מקום, וזה כל הפרשה של בני גד ובני ראובן. בני גד ובני ראובן באים ואומרים, יש פה ארץ נפלאה, אגב מהסיבות הלא נכונות, כמו שרשי מאיר, כי הם קודם כל שמים לב לזה שיש פה מקום לצון וארץ מרעה, ורק אחר כך שואלים שאלות שקשורות לילדים, משה רבנו הופך להם את הסדר. אבל מכל מקום, התחושה של משה רבנו באינסטינקט, זה הנה המרגלים החדשים. זה הנה מה שהיה כבר קודם. כי יש רצון השם שנתנחל בארץ, ויש לכם רצון להתנחל במה שנראה כרגע כמו חוץ על הארץ. והקדוש ברוך הוא מפתיע, ושוב ממש כמו בעולם הנדרים, שמוסיף מהחול אל הקודש ויוצר בחול קודש, גם פה מסתבר שהרצון האנושי יכול לקחת חלק, של ארץ, שהיא לכאורה חולים, ולהפוך אותה לאיזו הרחבה של ארץ ישראל. ובלבד שזה לא יהיה מתוך התנקרות לארץ ישראל עצמה. כלומר, אם אתם תעברו חלוצים, ותלחמו, ותהיו חלק מהערבות הישראלית, וחלק מהאכפתיות כלפי הארץ שהקדוש ברוך הוא בחר, הנגזרת תהיה שתוכלו להוסיף מחול אל הקודש, וחלקים שהם לכאורה חוץ לארץ, יהפכו להיות חלק מהסיפור הישראלי. עד כדי מחלוקת הלכתית, עד כמה וכו', אבל הנה אנחנו רואים שוב כוח שמוסיף סוג של חול על הקודש, עד כדי שהופך ארץ שלא הייתה בתכנון על פניו להיות ארץ ישראל. מאוד מעניין. ומצד שני, את עצם חלוקתה של הארץ לא האדם קובע. עד כדי כך לא האדם קובע, עד שזה נעשה בגורל. גורל זה מקום שבאופן טוטלי מסיר את ידו של האדם מהבחירה. הוא לא בוחר, הוא לא מעורב, הוא לא יכול להחליט שום דבר. גורל אלוקי, פי הגורל. זאת אומרת, מצד אחד להרחיב מהחול אל הקודש, יש כוח לאדם. מצד שני,
להגדיר את חלקו בתוך הקודש. בעולם הנדרים הוא מגדיר מה יותר שייך אליו, במה הוא רוצה יותר להשקיע, להוסיף. אבל עצם המפגש הזה עם הארץ זה גורל מוחלט. כל מה הפרשה הזאת נעה בין החופש של האדם לבחור, להוסיף, לקדש, לחדש, לבין המקומות שבהם אומרים לאדם תעצור, זה לא שלך, זה לא שלך, זאת החלטה אנושית. ואגב, הסיפור של הגורל והסיפור של שבט בני גד ובני ראובן מצטרף לנו לבנות צלופחד מהשבוע שעבר, שבנות צלופחד אין בעצם המקור, כן, בגלל ההשתוקקות שלהם, בגלל הרצון האנושי, הנה נוצרה הסיטואציה של נחלה נשית וכולי, מאוד מעניין. בואו נוסיף על זה. כל הסיפור של בני גד ובני ראובן גם יוצר מרחב חדש בעולם, שהוא נקרא תנאים. יכול האדם להתנות תנאים, ועוד מעט נראה גם את הגבולות של זה, בתוך דברים לכאורה שהתורה אומרת. התורה אומרת שאדם יכול לקדש אישה, אם הוא נותן לה טבעת ואומר לה, הרי את מקודשת לי, אז היא מקודשת. זה התורה אומרת. בעולם הזה של תנאי בני גד ובני ראובן, אם יעברו חלוצים, אז הם ינחלו שם, אם לא, אז, מחלוקת אגב, מה יקרה אז, אולי נדבר על זה מחר, ואנחנו רואים שיש לה, יש יכולת להתנות תנאים. חידוש, האדם בלשונו, בשפתו, יכול להתנות תנאים במציאויות לכאורה שהתורה הגדירה אותם. התורה אמרה, אם אתה נותן טבעת ואומר, הרי את מקודשת לי, האישה מקודשת. אבל מה קורה אם אתה אומר, הרי את מקודשת לי על מנת שיש לי 200 זוז בבית, על מנת שקפוץ 3 פעמים על רגל אחת, על מנת שאזכה בלוטו, אז יש יכולת לדיבור האנושי להגביל, לעצור, להשהות את הפעולה שהוגדרה בתורה. עד כדי כך, שלפעמים זה אפילו מתנגש עם מה שאומרת התורה, וגם שם זה נורא מורכב. ואני אקריא לכם מהמחלוקת המפורסמת, מסכת כתובות, דף נ"ו עמוד א', אומרת הברייתא במקרה הזה, האומר לאישה, הרי את מקודשת לי, על מנת שאין לך עליי שאר כסות ועונה. מה קורה אם אדם רוצה לקדש אישה, אבל בלי חובות? אנחנו נשואים, כי היא מקודשת לי, אבל אני לא חייב לך שאר כסות על פניו בצורה הפשוטה, זה מחויבות לבגדים כלפי האישה, מחויבות למזונות כלפי האישה, יש עוד דעות, ועונה, המרחב הצנוע של האישות, אני לא מחויב כלפי. אז מה? הרי זו מקודשת ותנאו בטל דברי רבי מאיר. מה רבי מאיר בא ואומר? שהאישה הזאת מקודשת. כי עם כל הכבוד לדיבור שלך, הוא לא מגדיר את התנאים. אמרת מקודשת? היא מקודשת. תוספות מעריך שם בדיבור המתחיל, הרי זו מקודשת, להסביר. לכאורה, הרי הוא כפל את התנאי. הוא אמר, על מנת שיש לך עליי, שאין לך עליי, את מקודשת. ואם לא, את לא מקודשת, כי צריך תנאי כפול, לפי שיטת רבי מאיר. אז איך יכול להיות שהוא אמר במפורש, שאם לא, אז לא, ובכל זאת זה כן? אומר התוספות, כי בלי חידוש עולם התנאים בפרשה שלנו, בפרשת מטות מסי, לא היינו בכלל חושבים שאדם יכול להטיל איזה תנאי. דיברת, נגעת, נסעת, זה הכל עובד לפי התורה. חידוש שבדברים מסוימים הוא יכול להתנות, בתנאי, שזה לא מתנגש עם התורה. התנאת על מה שכתוב בתורה, המעשה קיים, התנאי בטל. רבי יהודה אומר, בדבר שבממון, תנאו קיים. כלומר, אם אתה התנית על משהו שהוא מגדיר מהות, למשל חיוב עונה כלפי האישה, זה לא עניין ממוני, זה עניין מהותי בקשר, זה עניין מהותי בקידושין, זה גם עניין שהוא שייך לנפש שלה, זה כן, עונה נקראת עונה כי מניעתה גורמת עינוי, אי אפשר להתנות, ככה הגדירה התורה שנראים קידושין, אבל בדבר שבממון תנאו קיים. כלומר, יש יכולת לאדם להתנות במרחבי הממון שבתורה. ולפעמים זה יכול להיות ממש כהתנגשות מול הגדרה של התורה. בתנאי שזה לא התנגשות מובהקת. למשל, מה קורה עם אדם מלווה לחברו, והוא אמר,
על מנת שלא תשמטני השמיטה. יש שמיטת כספים בסוף השנה השביעית. מה קורה אם אדם אומר, אני מלווה לך, אבל בתנאי שאת החוב הזה השמיטה לא משמטת. אנחנו אומרים, לא עובד. אתה לא מחליט מה השמיטה עושה. יש דברים שהקדוש ברוך הוא קבע. מצד שני, אם הוא אמר לו, על מנת שלא תשמטני בשמיטה. כלומר, יש שמיטה, ושמיטה משמיטה חובות, אבל אתה ואני מתנהלים פה אחרת, זה כן עובד. הנושא מאוד רחב, אבל מה שאני רוצה לומר, שהפרשה שלנו כל הזמן עוסקת בגבולות היכולת של האדם לפעול בתוך הקודש, להוסיף מחול על קודש, ולפעמים להחריג את עצמו ממה שבאופן טבעי באה התורה ואומרת, זו סוגיה מאוד גדולה, יש על מה לחשוב, שלום לכולם.